תקשיבו, אני עומדת פה היום בבוקר, בבוקרו של ערב יום השואה. אני עומדת כאן לא רק בשמי, אני עומדת כאן בשמם של סבא וסבתא ודוד דוד ודודה סיגלית שעמדו בשישי לאוגוסט 1944 בתור לתאי הגזים באושוויץ. בגללם אני גם ילדתי ארבעה ילדים. זה הניצחון שלי על הדיקטטורה, על השנאה ועל הגזענות. ואני נדרתי נדר שבמדינה העצמאית של העם היהודי לא יקום ולא יהיה דיקטטור. לעולם! חברי כנסת, אתם לא קיימים בפני עצמכם. אתם לא אנשים פרטיים, ואתם לא בכנסת כדי להביע את דעתכם האישית. אתם שלוחי ציבור. אנחנו שלחנו אתכם לכנסת כדי לממש ולהגשים את החזון הדמוקרטי, את החזון השוויוני. דמוקרטיה ומשטר דמוקרטי הוא הערובה היחידה לשוויון מהותי, להכרה בכל הגוונים, הצבעים והמרקמים שמרכיבים את העם הזה בישראל, את אזרחי ישראל כולם. ואנחנו הסתמכנו על מה שאתם הבטחתם, על המצגים שאתם הצגתם, ועל ההבטחה שהבטחתם לנו, ועל החוזה מכללה שחתמתם איתנו, שמכוחו הלכנו לקלפיות למלא אחרי החובה האזרחית שלנו, ונתנו לכם את קולנו. אתם נמצאים שם כדי לממש את השליחות שאנחנו הטלנו עליכם. לא מעניינים אותנו הדעות האישיות שלכם, תשמרו אותם בכיס הקטן. שאתם בכנסת, הדעה שלכם היא השליחות שבשמה נשלחתם לכנסת. ואם נשים בצד את שיח השנאה והפילוג והשחתה והשיאתיות, בסופו של דבר כולם מסכימים על דבר אחד, ששיטת המשטר הדמוקרטי וחסימת דרכו של אדם יהיה מוכשר וצח כשלג כל אדם למעמד של דיקטטור בפועל. לא תהיה ולא תקום. ומה שקורה היום, ומה שהגביינו עד הלום, זה מצב של משטר דיקטטורי בפועל. לא משנה איך קוראים לזה. משטר שמאיים על זרועות רשויות החוק האחרות ומחליש אותם. משטר שנקרא משטר פרלמנטרי. אבל אין הצעות חוק לא עולות בכנסת הזאת מבלי שוועדת שרים לחקיקה תאפשר אותה. ומי יושב בוועדת שרים לחקיקה? רק חברי הקואליציה. העם שלנו יש לו אינטרסים לכולם, גם לאלה שבאופוזיציה. ואסור להתעלם מהאינטרסים של אלו שבאופוזיציה. כי יש הם מציעים הצעות חוק לטובת כלל האזרחים. אבל הכנסת, אין כנסת. אין זרוע מחוקקת. הזרוע המחוקקת נכבשה על ידי הזרוע המבצעת. והזרוע המבצעת, אין זרוע מבצעת. יש ראש ממשלה אחד ויש שרים חלולים, פלקטים, שלא מתאימים לתפקידם, שלא מבינים בתפקידם.
שמפחדים פחד מוות מראש הממשלה הסמכותי הזה, ולא זזים צעד קדימה אחורה בלי לקבל אישור ממנו. שר האוצר הוא בנימין נתניהו, שר הבריאות הוא בנימין נתניהו, אני מדברת דה פקטו, לא דה יורה. שר המשטרה הוא בנימין נתניהו, שר החוץ הוא בנימין נתניהו, ואין ממשלה. אין ממשלה, אין כנסת. מה נשאר? בית המשפט והתקשורת. בית המשפט מפוחד, מוחלש, מאוים, ואף אחד לא שומר עליו. אף אחד לא שומר עליו. אף אחד לא נותן לו גב. מה אתם עושים, חברי הכנסת? מה אתם עושים? מחממים את הכיסאות? אתם לא מבינים מה שכל אחד מבין? אתם חייבים להפעיל את הכוח שלכם כרשות מחוקקת. ובית המשפט צריך להיות עצמאי וחזק, ולבקר, ולבקר את החקיקה, ולהגן על האזרחים מפני השררה השלטונית. וכל הזרועות יכול להיות עצמאיות, ולכבד אחד את השני. אוקיי? זה אתם לא מבינים? מה אתם מחפשים? מזכורות? מעמד? עוזרים פרלמנטריים? לא בשביל זה מחרנו אתכם. לא עבור זה נתנו לכם את קולנו. אנחנו דורשים שהמדינה הזאת והכנסת הזאת תביא לידי ביטוי את האינטרסים של כל האזרחים. שלא תהיה מזמנה. מדמנה וביום שמשחרר גזים של גזענות, של שנאה, של פילום, של כיתתיות. ואזרחי ישראל, אזרחי ישראל, אל תקשיבו לזורעים שנאה. אל תקשיבו למי שבא להפריד ולמשול. כי אם תהיו רעבים, אף חבר כנסת ואף שר לא ייתן לכם פת לחם. מי שייתן לכם פת לחם וכוס מים, זה השכן שלכם. השכן שלכם. ויכול להיות שהוא ביביסט, ויכול להיות שהוא שמאלני. אנחנו האזרחים צריכים להיות מלוכדים, ולהבין שהם באו לשרת אותנו. לא אנחנו באנו לשרת אותם. זה מה שיש לי להגיד. זה מה שיש לי להגיד, ותכניסו לכם את זה טוב טוב לראש. מר בני גנץ, תתבייש לך. אתה הגרוע שבגונבי הדעת. הגרוע. 1.3 מיליון אזרחים ראו בך